ועכשיו אני מתכבד להזמין את הרב פרופסור יהוידע אמיר מחשבת ישראל בהיבו יונין קולג' יושב ראש מועצת הרבנים המתקדמים בישראל תודה רבה אז אני באמת אחלק את דבריי לשני חלקים לפי האופן שבו אבינום הציג את הדברים אני רוצה להביא תפיסה תיאולוגית מסוימת בראשית הדברים עכשיו ואחר כך אתייחס למכלול קצת יותר רחב של הדברים וכמובן כשאני אתייחס אחר כך זה ייגע גם לדברים החשובים ששמענו זה עכשיו. אז אני רוצה לצמצם את דבריי לשאלת הגיור ולתפיסה עקרונית תיאולוגית של הגיור ושל העזיבה של העם היהודי זאת אומרת המרת דת מן היהדות החוצה ואני מאוד שמח ש... כאן בניגוד לכל יתר המושבים הנושא הזה עלה כתמונת ראי אחד של השני ונדמה לי שכך צריך להתייחס אל העניין אני לא אכנס באופן מפורט לשאלות של הפרוצדורה לפחות לא עכשיו שנגזרת מהם ולאופן שבו זה עומד מול הפרוצדורות ואינני מדבר על המהויות ההלכתיות אז נתחיל עם העובדה הפשוטה הראשית, שבתולדות העם היהודי התופעה העיקרית שהיהודים מכירים היא הרבה מאוד מאוד יהודים שעזבו את היהדות ואם אנחנו מסתכלים דמוגרפית מתקופת נאמר מהמאה הראשונה שנייה לספירה ואני נכנס כאן לתחום שהוא לא שלי ואני זהיר אז ברור לגמרי ש הרבה מאוד יהודים עזבו את היהדות בעיקר לנצרות ולאסלאם ולמרות שאנחנו מאוד אוהבים לספר על האנשים שנאנסו לעזוב את היהדות רובם עזבו כי ככה הם בחרו מכל מיני סיבות. היחס, ה... היחס המסורתי גם ההלכתי וגם התודעתי עד היום ונדמה לי אל עמקי הציבור החילוני בישראל אל מי שהמיר את דתו אל היהדות הוא יחס שלילי קיצוני סליחה מהיהדות, שהמיר את דתו מהיהדות הוא, הוא שלילי קיצוני זה משומד והמילה משומד בין אם זאת האטמולוגיה הנכונה המקורית שלו ובין לא מי שהשמיד את עצמו יושבים עליו שבעה לפי ההלכה צריך כשהוא מצח לברך על כך ששונא אלוהים אה, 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 עזב את העולם אה, וכן הלאה וכן הלאה. היחס אל המצטרפים אל היהדות אל הגרים אה, אנחנו יודעים היטב הוא יחד, יחס אה, אמביוולנטי אוהבים מאוד מאוד לא רק אנחנו אלא במסורת לצטט את האמרה הכמעט שולית של רבי חלבו קשוים גרים לישראל כספחת עיקר מקורות חז"ל מתייחסים אל הגרים בצורה מאוד מאוד חיובית ועושים מאמץ אדיר של תעמולה לשכנע אותנו היהודים את הקהילה היהודית לקבל את הגרים בצורה מאוד חיובית תוך כדי זה שהם במודע מסבים את כל מה שנאמר במקרא על גר תושב אל גר הצדק כאילו הם לא מכירים בהבדל וברור שזה מעשה חינוכי בעל משמעות גדולה אבל ברור לגמרי גם שעצם קיומו העקבי והממושך של המעשה הזה מעיד שמאז ומעולם היה מאוד לא פשוט להיות גר שמצרף אל העם היהודי והיה צריך המון המון תעמולה של רבנים שינסו לשכנע את הקהל שלהם לנהוג קייאות במתגיירים. עכשיו רק צריך לומר שהיחס החיובי העקרוני הזה אל הגרים איננו מעיד בשום צורה לא על פתיחות אוניברסלית ולא על הכרה בערך חייהם התרבותיים והדתיים בכלל, אדרבה הוא אומר שהאנשים האלה הסתכפו הס, אל, אה, אה, אל נחלת אלוהים, היינו ברור לגמרי שקודם הם היו חסרי אלוהים, ברור לגמרי שקודם הם היו אי שם במקום הרע שבו נמצא אה, העולם הגוי ועכשיו הם יצטרפו אלינו לכן לפי ההלכה או דברים היא לומר לגר כן אתה בא ללמוד תורה פה שאכל נבלות וטרפות אה, אה, בא עכשיו ללמוד תורה למרות שברור לגמרי שמבחינה הלכתית אין שום בעיה שהגר <אח> ההוא כשהיה גוי אכל נבלות וטרפות אדרבה גוי ששומר אה, שבת חייו מיתה יתרה מזאת הגר, הגר שנתגייר הוא תינוק אה, כתינוק שנולד אה, דמי עד כדי כך שמעיקר הדין, לא נוהגים כך, עד כדי כך שמעיקר הדין מותר לגבר אה, אה, שהתגייר לשאת את אחותו מאמו שהתגיירה או את אמו שהתגיירה כי אין ביניהם יחסי משפחה, הוא בן אברהם ושרה, הם בני אברהם ושרה, אין ביניהם יחסי משפחה, הם לא, ואח... הם לא אח ואחות, הם לא בן ואם, כולם נולדו מחדש כל מה שהיה בעבר נמחה לחלוטין, אין לו שום משמעות כי כל מה שהיה בעבר שייך לאיזה עולם אפל שאנחנו לא רוצים לדבר עליו אני אומר בסוגריים שביחס הזה יש התעלמות מכוונת ומרתקת מהעובדה שכל גר שהגיע אל הגיור עבר תהליך רוחני כנראה מאוד מעניין בהיותו גוי נוצרי מוסלמי פגאני איפה שהוא היה שהביא אותו אל סף תהליך הגיור וגם מהתהליך הזה שלכאורה היינו צריכים להתייחס אליו מאוד מאוד בחיוב אומרת לנו הלכה, אומרת לנו, הלכה תת, תתעלמו תתייחסו אליו כאל יהודי מלידה כי כל היתר הוא עבר אפל לכאורה ו, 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 וצריך לומר שהיחס היהודי גם השלילי אל המשומדים וגם החיובי למדי אל הגרים איננו תופעה יהודית ייחודית <coughs> בדתות המונותאיסטיות האחרות הדברים עוד חריפים הרבה הרבה יותר הן ביחס למיסיון לשליחות לנצר את העולם או להשליט את האסלאם על, על העולם והן כמובן ביחס הקשה עד כדי ראיית מי שעזב את דתנו כבן מוות ביחס למי שעזב את הנצרות או את האסלאם ולכאורה זה עניינו של מונותאיזם המונו של מונותאיזם פירושו שיש אלוהים אחד ויש אמת אחת ויש דת אחת שהיא מייצגת את דבר אלוהים ולכן כל ורסיה אחרת היא במקרה הטוב נחותה ובמקרה הרע שקרית ולכאורה אין דרך להתייחס התייחסות מונותאיסטית אלא זאת והראיה שמה שאמרתי עכשיו נכון במידה רבה מאוד לא רק לקווי הגבול בין הדתות אלא גם לקווי הגבול בין קבוצות שונות באותה דת ראו את היחס ה עוין והקשה והאלים בין סונים לשיעים באסלאם, <coughs> יחס בעבר קשה ומדיר לחלוטין בין פרוטסטנטים לקתולים בנצרות, את הריב הגדול שמתקיים כבר 200 שנה בין אורתודוקסים לכל מי שאיננו רוצה להיות אורתודוקסי ופרופסור יעקובסון רמז לכך קודם אני רוצה לומר, להציע, שנכון שיש לדתות מונותאיסטיות נטייה כזאת, נכון שאפשר במידה רבה למצוא את זה, אבל מותר לנסות להציע תפיסה אלטרנטיבית, ואולי התפיסה הזאת תהיה גם פוריה יותר וגם תואמת יותר את האמת הסוציולוגית והרוחנית והנפשית של גם הליכי הגיור שהם היום לכן הכנס הזה מתקיים מאוד נרחבים ברחבי העולם התייהדות גיור הצטרפות לעם היהודי וגם את ההליכי עזיבת היהדות שנדמה לי היום אנחנו מוצאים הרבה פחות וביסוד <coughs> הראייה שאני מבקש להציע עומדת תפיסה של השתייכות דתית ותרבותית שמציינת קהילות ועמים שונים כעניין של נוף. האדם העניין נרמז כבר בכמה הדברים גם בדברים של אבי נועם קודם התופעה האוניברסלית ביותר היא הפרטיקולריות אנחנו כולנו פרטיקולריים האופן שבו אנחנו מקיימים את אנושיותנו וכמה מאבותיי הרפורמים לא תמיד היה להם קל להבין את זה אבל האופן שבו אנחנו מקיימים את זהותנו כבני אדם הוא שונה על פי מגדר, על פי תרבות, על פי אה, נוף מולדת, על פי שפה וכן הלאה וכן הלאה. ולנוף שבו אדם גדל, הנוף הפיזי, הלשוני, התרבותי והדתי יש כמובן ערך עצום, אה, זאת הדרך שלי לבטא את אנושיותי זאת הדרך שלי eh, eh, להביא את המיטב שבי, אני מקווה, eh, eh, כאדם ולמען eh, האמת אין אדם eh, מוותר על הנוף הזה אלא לטובת נוף אחר. האשליה שאנחנו נעזוב את היהדות, מצוין, האשליה שאנחנו נעזוב את היהדות ונהיה אוניברסליים הייתה כמובן אשליה, נעזוב את היהדות נהיה בני eh, תרבות פרטיקולרית אחרת. זה לא, זאת לא תפיסה רלטיביסטית זאת לא תפיסה שאומרת שאין לדברים ערך עמוק, זו תפיסה שאומרת אם אנחנו עכשיו ניקח את זה מהתפיסה הכללית אל השאלה הדתית זאת אומרת שאלוהים יכול להתגלות בצורות רבות ושבני אדם שונים יכולים לפרש את דבר אלוהים שהיה אליהם ופרשו את המושג דבר אלוהים שהיה אליהם כדר שתפרשו אותו בצורות שונות ושום דת איננה יהיה אי. כך אמר לימד אותנו השל ועל כל אדם רק חלקו שלו באמת כך לימד אותנו רוזנצווייג אם מקבלים את התפיסה הזאת ניתן בהחלט להבין שההשתייכות הדתית היא השתייכות אל נוף מסוים וממש כשם שבהרבה מאוד מקרים ראוי נכון טבעי פורה לאדם לדבוק בנוף שמתוכו הוא גדל כך יש מקרים רבים אחרים שבהם אדם מוצא את עצמו מהגר כי הנסיבות הכריחו אותו כי איזושהי תודעה אה, אה, אידיאולוגית הביאה אותו לכך המון סיבות להגירה אבל היنا, העולם שלנו הוא עולם שמלא מהגרים והעולם שלנו הוא עולם שיודע היטב מהי הגירה ורק אם נחשוב על ה... נדמה לי שזה כבר צוטט כאן, אמר לנו צ'רניחולסקי שה... משפט אולי המפורסם ביותר שלו, שאול צ'רניחולסקי שהאדם הוא תבנית נוף מולדתו, את זה הוא אמר לנו אחרי שהוא היגר פעמיים בתוך... מרוסיה, בתוך אירופה, ופעם נוספת לארץ ישראל. זאת אומרת, כשצ'רניחולסקי אומר שהאדם הוא תבנית נוף מולדתו, הוא מדבר על הנוף שאותו הוא בחר להפוך להיות התבנית של אישיותו, לא הנוף רק שהוא גדל ממנו. עכשיו הגירה יכולה ללבוש צורות שונות אבל הגירה בוודאי איננה מן האמת אל השקר וגם לא מן השקר אל האמת ולכן ההגירה של הגר אל העם היהודי איננה הגירה מהחושך אל האור והגירה של מרדכי והנונו מן היהדות אל הנצרות איננה הופכת אותו כמו שהלעיז ישעיהו לייבוביץ', איננה הופכת אותו לחילת המין האנושי הוא מצא את מקומו במקום אחר. להגירה יש... זה בשבילי? לא? לא, אני חשבתי שאתה, יש לך כוחות טלפטיים כן, להגירה יש מחירים. הגירה עשויה בהחלט לעורר שאלות זהות. הגירה כנראה... לא, לא, אני לא מתרגש, רק נחכה רגע שזה יסתיים. וזה לא על חשבוני הזמן הזה הגירה. תרגילי הגירה, כן אבל, אבל הגירה גם פירושה בהרבה מאוד מקרים שהעובדה שאימצתי נוף חדש אין פירושה שהנוף הקודם נמחק עכשיו נכון, הדתות כנראה והדתות המונותאיסטיות כנראה בדין אינן מאפשרות אזרחות כפולה אדם שהיגר מן הנצרות אל היהדות, לא יח... סינקרטיזם וה... והגירה רוחנית וגיור או סינקרטיזם והמרת דת הם, הם, הם הפכים. אבל לומר לאותו גר שכל מה שלמד כנוצרי, שכל הדרך הרוחנית שהביאה אותו אל סף הגיור, שכל האמונה שנכון איננה אמונתו עכשיו, כל זה לא היה זאת, זוהי הונאת דברים, זוהי הונאת דברים גם במובן שחז"ל מתכוונים להונאת דברים וגם במובן המאוד מאוד מעשי שאנחנו מתכוונים לה כשאנחנו מדברים על הונאה היום בעברית שלנו כי זה פשוט לא נכון ולכן אני מבקש אה, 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 להציע לראות גם בגיור וגם בהמרת הדת מן היהדות הכרעה אישית של החלפת פרטיקולריות בפרטיקולריות אני חושב שבכך אנחנו יכולים במידה רבה מאוד ועוד דקה אסיים אנחנו יכולים במידה רבה מאוד בכך לפחות למתן מאוד את השיפוטיות שבה אנחנו מתמודדים עם התופעות האלה לא לגמרי להעלים אותה גם לגבי הגירה אנחנו המסורת היהודית שלנו מן התנ״ך ודרך חז״ל ועד לשיח הציוני סיפרה לנו ש הגירה לארץ ישראל היא עלייה והגירה מארץ ישראל היא ירידה כך כבר בספר בראשית אבל ניסיון החיים שם גם לימד אותנו שהשאלה מה משמעות הדברים נתונה לכל אדם שמהגר ולא לנו לשפוט את זה בוודאי החברה הישראלית הולכת ולומדת שלא עולה לא לשפוט חוץ מכמה פוליטיקאים שעוד לא למדו לא עולה לא לשפוט את אלה שבוחרים לעשות הגירה מכאן לשם או משם לכאן אז זה לא מבטא לגמרי את מימד השיפוט אבל זה בוודאי ובוודאי מאפשר אה, להקטין אותו מאוד זה בוודאי מאפשר לראות את תופעת התנועות האלה שמאפיינות את העולם הפוסט מודרני שלנו אה, אה, באופן מקביל ולא לעשות אה, אה, ולא להלל ולשבח את הגרים אה, ולחרף ולגדף את אה, העוזבים אותנו אלה יבורכו ואלה יבורכו אלה ייתקלו בקשיים בשק... ואלה ייתקלו בקשיים והדבר האחרון וזה נוגע ישירות לדברים ששמענו למרות שאני אומר את הדברים מנקודת מבט דתית ופרופסור יעקובסון אמר אותם מנקודת מבט חילונית המהגר נעשה אזרח בנוף המלא של המולדת שבה בחר איזה מחלקי הנוף האלה יהפוך לביתו זאת זכותו החופשית והפתוחה ממש כמו של ה... תושב הארץ מלידה. במילים אחרות מי שמהגר אל הנוף היהודי היהודי מתוך בחירה וזה הביטוי שהיהדות האמריקאית משתמשת בו ואיש לא ידבר על גרים ידברו על יהודי מתוך בחירה ויהודי מכוח הלידה היהודי מתוך בחירה הוא יהודי חופשי שהעולם היהודי פתוח לפניו ממש כמו היהודי שנולד ביהדות ואם הוא בוחר בפיסת נוף זו החרדית או בפיסת נוף זו החילונית או בכל פיסות הנוף המרכזיות הדתיות הלא אורתודוקסיות זאת אלה בחירות לגיטימיות אלה בחירות ראויות מותר לנו לצפות מהגר להיות רציני בבחירתו מותר לנו חובה עלינו לקיים את הגיור באופן שמכניס ברצינות אל השאלות האלה פותח ברצינות דעת יהודית ובכל זאת עשייה מתוך בחירה היא יותר מאשר עשייה מלידה אבל מה תהיה תוצאת שיקול הדעת לאיזה חלק של העולם היהודי או אולי לחלק חדש לאופציות חדשות שהוא ייצור זאת צריכה להיות אופציה פתוחה לגר אנחנו צריכים לברך עליה ואסיים רק בעוד דבר אחד מסכת גרים מלמדת אותנו שבארץ ישראל מקבלים את הגרים מיד ולמרות שבחוץ לארץ לאו דווקא ואני רוצה שנציע לעצמנו לאמץ את העניין ייתכן בהחלט כל מדינה כל קהילה מתמודדת עם שאלת הגיור על פי מצבה לא הדין בגרמניה ששמענו עליה כדין בפולין ולא הדין בפולין כדין באמריקה הלטינית אבל אנחנו חיים בארץ ישראל ובישראל חיוני שנבין שכחלק מאותה הגירה שהיא גם הגירה גיאוגרפית וגם הגירה חברתית וגם הגירה תרבותית האומר רוצה אני להצטרף צריך לקבל אותו בזרועות הפתוחות ביותר הידידותיות ביותר החמות ביותר המוליכות אותו פנימה אל השותפות שאנחנו מנסים ליצור כאן. תודה.